הסבל של המשפחות. הם כבר עכשיו, הם יעשו, הם ילמדו עכשיו. So let me understand, tonight they are doing special prayer, Maulad? Murad Adai is the ancient church of the Maulad. זה באמת משפחת מן. יש משפחת קצת מן. לא, שימון זה, הוא אמר, שימון זה למני. אולם הוא חיכר למעלה, פה מכירה של המקומי. יש לו פטה להיות מן? זה עבר מי, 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 מי